לרב יאיר שלום רב. הנידון, יציאה החוצה להתרעננות. אם אפשר לתת לשלומו נרו יאיר לצאת החוצה להתרעננות לשמונה דקות ולחזור. ברכת הגאולה השלמה, שלומו נתיב. אלוהי, נשמה שנתת בי, תהורה היא. אלוהי, נשמה שנתת בי, תהורה היא. אתה ואתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה שמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני ולחזיר בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך, כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך. אלוהי, נשמה שנתת בי. ח' ניסן, תשס"ט, יום חמישי. קמתי בבוקר, יום רגיל, כמו כל יום יצאתי לחופש בין הזמנים. לפני, שבוע לפני נסעתי לירושלים לסידורים. הבן שלי בן 8 נסע איתי, רצה לבוא איתי. אנחנו הגענו לבנק, בבנק הזה הייתה הפסקת חשמל שעיכבה אותנו להרבה זמן, והתלבטתי בכלל אם לחזור הביתה או לא. הלך להתפלל בבית כנסת, אני התפללתי בבית. לפתע עצר אותי שוטר, ו השוטר הזה קבע אותי עוד איזה 3/4 שעה. שכשהתארגנתי התחלתי להתפלל, אני זוכר ששלמה הוא קם, הוא הלך לפני שהוא הלך לבית כנסת, הוא אמר, דיבר קצת עם ההורים שלי לפני שהם נסעו גם, הם נסעו לירושלים באותו יום לקניות לכבוד פסח, כל הקניות לפסח, והוא אמר, דיבר איתם קצת ואמר להם להתראות ויצא. ככה נסעתי לכיוון בת עין, ובדרך אשתי ביקשה ממני לבוא למבנה הרב תכליתי כדי לשלם 30 שקלים במזכירות בגלל הצגה שהילדים פה הלכו אליה. הלכתי למכולת עם האופניים. באמצע נפלה עם השרשרת. ושלמה בדיוק נסע, הלך לתפילה. והוא ראה אותי ונסע לסדר אותי, אז הוא שאל אותי, את צריכה עזרה? אמרתי לו כן, אז הוא סידר לי. הוא אמר לי, אם תצטרכי עוד פעם זאת, תבואי. בהתחלה אמרתי לאשתי שאין מה ללכת, כי בטח ההצגה כבר נגמרה, ואין מי שיקבל את הכסף וכולי. כל דבר, החלטתי לשמוע בכל אשתי והגעתי לפה ובאמת הכניתי את האוטו פה, עליתי במדרגות, הכנסתי לרב תכליתי, אף אחד לא היה, לא היה למי לשלם. כמה דקות לפני 12, אחותי הדס ואני בסלון, קוראים לארוחת בוקר, ופה מתחיל בעצם כל הבלגן, פתאום דלת נפתחת, ממש נפתחת, כזה פתאום כזה, שלמה נכנס בפאניקה, הפנים שלו מבוהלות, הוא עושה לי ככה עם הידיים, כן, אומר כאילו תעזור לי, וכמובן מלא דם יוצא לו מהפה. אני בשוק, מסתכל עליו, כאילו מתחיל לצעוק לו, שלמה מה קרה, שלמה מה קרה, כמו כאילו כל דבר ש דבר טבעי שישר אתה שואל מה קרה, כאילו קודם כל תדע, אבל הוא לא יכול לענות לי, הוא בפאניקה, הוא לא מצליח לדבר בכלל, פנים מבוהלות, כולו זועק למשהו, תעשה משהו, תעזור לי. ופתאום ראינו מישהו מגיע מהכיוון של רב תכליתי, מהצד השני של רב תכליתי. לא עלה בדעתנו שזה לא יהודי. הילד הצביע עליו, ולי בראש שזה מישהו שמשחק עם הילד. זה פועל שעובד פה ומשחק איזה משחק שטותי ככה עם הילד. ואז הוא התקרב דווקא יותר לכיוון של לנה, שלושת הילדים שלה. פתאום הוא שלף גרזן, ואילנה שאלה, אני לא ראיתי את הגרזן, כי אני הייתי מפה. לא ראיתי אם הוא שלף ביד ימין, לא ראיתי בהתחלה. שואלת אותו, מה זה? ושואלת אותו, ואז הוא מרים את הגרזן, מסתובב אליי, אני רואה את הגרזן ככה, את הלהב האדום ככה, פתאום הוא נף עליי, והוא אומר לי, אני הורג אותך, בעברית הוא אמר, במבטא ערבי.
אני מחזיק אותו, אני אומר לו, ממשיך לצעוק לו, שלמה, מה קרה, שלמה, מה קרה? והוא ממשיך להקיא דם, ממשיך להקיא. הדס ישר התקשרת לאמבולנס, התקשרת למדה. עד שהיא התקשרת, היא מתקשרת, היא כבר צועקת לי, תזיק עזרה, תעשה משהו, תתחיל לעשות החייה. עכשיו לא קרה, זאת אומרת, עדיין הוא לא נפל, הוא התחיל להתמוטט, הוא התחיל לאבד הרבה מאוד דם, הוא התחיל להתמוטט, זה ממש שנייה של שניות, אני יודע מה, אולי 30 שניות והוא כבר די כבר היה על הרצפה. אנחנו קיבלנו את הידיעה, ישרנו ללכת, רויטל ואני, לקניות לפני פסח. אז אנחנו מקבלים טלפון, שכמובן אנחנו נשכח את השיחה הזאת, אנחנו את הצעקה של אחת הילדות שלנו. אני לא, אני רק אומר את התוכן בלי הצעקה, בלי הזעקה. תחזרו מהר הביתה, היה פיגוע, שלמה נפצע. אני לא יודע איך עשיתי את זה, אין לי מושג. יד שמאל שלי פשוט ככה התרוממה ותפסה אותו בדיוק פה, קצת יותר למטה. מהרמתי את היד שלו, יוכל להריד עליי את הגרזן. יד ימין תפסתי את יד שמאל שלו והתחלנו פשוט להיאבק. ובנתי ככה, לקח לי שתי שניות להבין שעכשיו נאבק על החיים שלי. פשוט נאבק לחיים ולמוות. והיא צועקת לי, תעשה אחיה, תעשה משהו, תקרא לעזרה, והיא בינתיים צועקת להם במדה, למדה בטלפון, היא צועקת להם, אח שלי פה פצוע קשה, אני לא זוכר מה היא אמרה, היא אומרת שהיא גם אמרה שהיה פיגוע, אח שלי פה פצוע קשה, תבואו. אני תוך כדי נהיגה, לבגין, כיוון העיר, אני לא זוכר את המקום המדויק. אז הדבר ראשון שעלה לי זה להתקשר למקום הכי גבוה שאני יכול. וצעקתי, להתחבר למשיח, נשמת המשיח. יחי אדוננו, מורנו, רבנו, מלך המשיח לעולם ועד. ראיתי שזה הדבר היחידי ככה שאני יכול... אני זוכר שיש לי עובר מחשבה כאילו, מי פה עכשיו מקשיב כאילו? שלמה שומע אותי או שהוא שומע אותי מלמעלה? כאילו, האם שלמה עדיין איתנו, שהוא בעצם כבר נשמע שלא שומעת. היה קרוב אליי ממש, פנים מול פנים, 20 סנטימטר, נשמתי אותו ממש, זה היה קרה מאוד, ואני התחלתי לצעוק שמישהו יבוא, מישהו עם נשק, שיבוא שיציל, כי אני גם לא יודע, אין לי שום יכולת בקרב מגע, אני לא יודע. אני לא אחד שיודע ללכת מכות. כן, אני לא יודע, ואני מתחיל לרוץ החוצה, אולי לקרוא לשכנים, לדני הופמן, לרופא. אני לא יודע מה לעשות, אני בא, חוזר ישר, אני אומר, אני לא אשאיר אותו פה לבד, כאילו, אני רק מתחיל לצאת מהדלת, אני חוזר חזרה. בינתיים המזכירה ברכה, והיא לקחה את הילדים איתה, נעלה את הדלת, והתחיל לצעוק לי מהחלון, שלא מצליחה למצוא אף אחד שיבוא לעזור, והיא ממש הייתה ביוש. אני עזבתי את הדברים כשמדה הגיעו. יצאתי החוצה. באיזשהו שלב, פתאום דחף אותי איכשהו, והפיל אותי על הרצפה. אני לא כזו זוכר בדיוק מתי עדיין, נכנסתי הביתה, אני רואה שאף אחד כבר נוגע בשלמה. כבר עבר איזה 20 דקות מאז. אף אחד כבר נוגע בשלמה, ואני מבין לבד ש... זהו, שפסיקים את האחייה, אז לא... קבעו מוות. אני שואל אותה, מה, אי אפשר לעשות עוד כלום? הם כאילו אומרים לי, אי אפשר, זהו. יכול להיות שהתפללתי, אני לא יודע בדיוק מה היה. מה שאני יודע באיזשהו שלב, פשוט פתאום אני מוצא עצמי עומד, מהשלב שאני על הרצפה והוא עליי, אני מוצא עצמי עומד, מחזיק את הגרזן ביד והוא בורח. ושיתפתי את רב יצחק גינסבורג, הוא אמר לי שקרה נס, שהייתה עולת ציבור. זאת אומרת ששלמה השם יקום דמו, בעצם הוא כבר היה העולה, עולה תמימה שהגנה עלינו. בעצם
זכותו של שלמה, אשר כאשר פה התנהל מה שהתנהל עם המחבל, זכותו של שלמה כבר הגן עלינו, וממש הוא זה ששמר עלינו. רויטל התחילה לזעוק, אף אחד לא שמע, זה היה אוטו סגור, לידינו חוצים מכוניות, עושים מכוניות, חשבתי אפילו לעשות יוטרן בחד צדדי בגין, אבל איכשהו הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות גם להשתמש בידיים לצורך נהיגה, ואת חלקי הראש עוד להישמר כדי לא לפגוע באחרים ולא להיפגע עם המכונית. וזהו, במהלך השניות, הדקות, זה הנצח, נודע לנו על המצב כאשורו, מה בדיוק קרה כבר. וזהו, נראה פה המולה, מתחילות, מגיעים מלא צבא, מגיעים מלא אנשים, מגיעים פה בלגן. ואז חזרתי הביתה, ואז עוד פעם שחזרתי, זה נפל לי, עוד פעם רציתי ללכת אליו, ואז הייתי בשביל אותו. כשהגענו לפה, אז קודם כל נהגתי, נסה לשחזר איך נהגתי. והגענו לפה, דבר ראשון, רציתי לראות אותו. השלב שאבא ואמא הגיעו, זה היה שלב מאוד, מבחינתי זה היה גם נקודה מאוד קשה ביום הזה. הם הגיעו, אני זוכר, נכנסו הביתה, אנחנו יצאנו, כל הילדים יצאנו, אבא ואמא נכנסו. אז רויטל הייתה בצד, הם לא נתנו לה כל כך לגשת לראות, וזכיתי איכשהו לראות אותה. ואחרי זה מישהו אמרנו שאבא ואמא רוצים שכולם נהיה בבית, שכל המשפחה נכנסנו והתחבקנו כולנו, ו... שלמה שכב איפה שהייתה אחיה, הוא היה כבר מכוסה, חיסו אותו בשמיכה, והתחבקנו עם אבא ואמא, כולם התחבקו, כאילו זה לקח זמן שכולם הגיעו פה, כל האחים וכולם, אז שכולם הגיעו, היינו כולנו בבית, ושלמה שכב ככה, כולם יצאו כזה, רק המשפחה הייתה, ואבא שלי כזה, כולם בוכים, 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 אבא שלי אומר, תדעו לכם, מה שאתם רואים פה עכשיו, הכל בבכי כזה, מה שאתם רואים פה עכשיו, שלמה שוכב פה, הכל דם, משהו קדוש פה, הכל קדוש פה, כל הבית הזה נהיה קדוש, כל מה שאתם רואים קודש. היה פה משהו שאין לנו השגה בו, אין לנו הבנה בו, נראה לנו הדבר הכי רע בעולם, הכל פה קודש, הכל פה משהו שאנחנו לא בהשגה שלנו בכלל. וכל זה ביום בסיסיה, כאילו, לפני שבכלל מבינים מה קורה פה. כשהכל היה ודאי, אז הרגשנו שאנחנו נשאבים לדרגות שלא השגרתיות שאנחנו בדרך כלל מצליחים לחוות במשך הימים השוטף. עד היום זה ככה. נכון שאנחנו עושים את הפעולות הפשוטות, אבל אי שם ברקע מקנן משהו שהוא זווב חיבור שכל הזמן מגביע אותך, מוציא אותך מהרגילים שהתרגלת אליהם. לכבוד הרב יעקב דייץ' שליטה. א', שמי שלמה בן רויטל. ברצוני למצוא ישיבה קטנה שבאמת מתאימה לי, ובמיוחד לבורא עולם, להוריי היקרים. ב', אבקש להתפלל פרנסה בשפע, חיים בן נחמה זיכרונה לברכה, רויטל בת נירה שתחיה. לרפואה שלמה, חנה יעל בת רויטל, יהושע רפאל בן אופרה, ניר בן מרים, ובשאר כל חולי עמו ישראל. לזיווג אגון, הדס בת רויטל, משה בן רויטל, ולשיב בן רויטל. תודה. כתובת לחזרה, לכבוד שלמה נתיב, בת עין גוש הציון, דואר נצפון יהודה, מיקוד 90913, בול מצורף עם העטפה. תשובה, אני מברך אותך ומשפרתך בכל הישועות, בורא עולם יעזור לכל אחד מה שצריך. חג כשר ושמח.
יצאנו אחרי מותך מכתב שכתבת לרב שלך. תוכנו בלתי יאומן. נער בגלך יכתוב כך. התפילות שלך להצלחת הוריך, אחיך, אחייתך ובני משפחתך, נראים כאילו הקדוש ברוך הוא נטע בך צוואה נהדרת מידיעה שאתה עומד להירצח. אני זוכר שממש שהוא שאל את לוי, לפני איזה שפי שהוא היה חבטנס, הוא שאל את לוי מה, איפה אופניים, מה קרה, כאילו מה קרה לאופניים, מה שבפני הוא רוצה לנסוע עם אופניים לבטנס, הוא שאל אותם, הוא שאל אותו מה, מה קרה לאופניים. ואני זוכר ששמעתי אותו צועק את זה ללוי, ואני אומר, וואו, איזה קול בוגר נהיה לו. אני זוכר שעבר לי בראש המחשבה הזאת, כאילו שלום נהיה בוגר, יש לו קול כזה, כבר התחיל להתבגר. ואחרי זה, רגע אחרי זה אני רואה אותו שוכב, באמת, ילד, גוף של ילד. מזכיר שפתאום הוא מת ילד. לא הבנתי, אז למה אני צריך לחזור הביתה? זאת אומרת, הכל לא היה די משובש, כי בכל זאת גם אפילו זה, צריך מביאים את זה לבית רפואה, אבל אחר כך הכל התבהר שהוא הרוג מלכות, לא נוגעים בו. לא, ככה כפי שהוא מטמינים אותו באדמה, שיצמח כפי שהוא, בלי שום דבר אחר. הרוח, ההתנדבות שלו הייתה מיוחדת. אפילו היה בלי ידיעתי כותב כל מיני שלטים לציבור, איך לשמור פינת הקפה וכדומה. באמת היה אכפת לו, והוא תמיד חיפש, היה שואל, בדרך כלל אני מחפש עזרה בית הכנסת, לא חסר, אבל הוא מהיחידים שהיה פונה אליי, נו, מה אפשר לעזור, מה לעשות? הלכתי מהבית שלי לכיוון הדואר, היו צריכים להביא לי משהו. והגעתי לדואר, הדבר הזה עוד לא הגיע. ואז נזכרתי שלא אמרתי את החיטת ביום הזה. אז רציתי ללכת להשלים את זה בבית כנסת. הלכתי לבית כנסת ושלמה גם הלך לבית כנסת לידי. אמרנו אחד לשני שלום. ואז הגענו לבית כנסת. הוא היה שם עם תפילין. הוציאה לי כוס מים. נכנסתי למטבחון, הוא הוציאה לי כוס מים. ואז נתן לי, ואז לא ראיתי אותו, נכנסתי בפנים. אלוהי, נשמה שנתת בי. כשאני נזכר בשלמה, אז התמונה של זריצות היא עולה לי. הילד, הוא היה זז, מהר. כל דבר הוא היה בשבילו הנקודה. והבעירה שבו הייתה תמיד ניכרת עם הרבה צחוק שהיה נמצא לו. היה ביקור יומיומי של שלמה פה בבקשת הצהריים, הסתובב עם אופניים, היה נכנס הרבה לבקר, לראות מה מתפתח ומה חדש, להתעניין ולשאול. הוא היה ממש אחד מהצוות נהיה. היה פה שני זוגות תפילים שנמצאו פה בנגריה ולא ידענו של מי הם. ויום אחד אמרתי לשלמה, שלמה, הזדמנות, חבד מכמוך, תברר מה הדינם של התפילין, אם יש להם בעלים, תברר אולי של מי הם, ואם זה הפקר ושכחו, לא יודע, תברר אולי תעשה מזה מבצעים, תעשה מזה משהו. התלהב מהרעיון, קיבל את זה על עצמו, התחיל באמת לברר מכל הדיירים, כל הסוחרים שהיו קודם בנגריה לפנינו, והוא לא הספיק לגמור את המצווה הזאת שהוא רצה לעשות. אז בזמן השיבה אני נזכרתי בזה וקיבלתי על עצמי, ביררתי על התפילין, מסתבר שבאמת אף אחד לא יודע של מיהם, שאלתי רב מה הדינם, אפשר באמת לעשות מהם גמח, ואכן תיקנתי אותם, החלפתי כמה רצועות והקמתי גמח על שמו של שלמה. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה
צנוע מכולם, ועל כן הופעתך בתמונות היא תמיד מזערית. השתדלנו לדלות את המרב ממעט הצילומים בהם אתה מופיע. יעל וצחי מגדלים בן הנושא את שמך. יש צעדים בחיים שמחזקים את כולנו. על כן חשוב ששלמה חי הנושא את שמך יגדל לתורה, למצווה ולמעשים טובים. מנהג שלי היה בדרך כלל לשלם לנערים איזה סכום לפי שעה, וניסיתי לשכנע אותו לרשום ועושה רישומים, אבל יש לי הרגשה שאת הכסף הזה הוא לא כל כך רצה לקחת. הוא עסק במצווה חשובה של צביעת בית הכנסת לקראת פסח. עשינו עבדה מאוד יסודית, פירקנו את הארונות מהקירות, הוצאנו את כל הספרים בערימות על השולחנות. שכנעתי אותו להזיז את הארון האחרון וזהו, הסכים, וככה הוא היה עם איזה לחץ ככה על הקיר, הארון. חשבתי אולי הגיע הזמן שכולם נלך לישון, אבל הם רצו באמת לגמור עד הסוף. אז אני הלכתי, הבנתי שהם המשיכו לעבוד עוד איזה כשעתיים עד שלוש בבוקר. סידרנו סידורים אחרונים והלכנו לישון. זהו, כבר קמנו למניין מוקדם בשש. קמנו. באנו וזהו, אחר כך לא ראיתי אותו. כן. לא ראיתי אותו אחר כך. חזרנו כולנו מבית הכפרות והגענו לבית הכנסת עם כל הרימות של הספרים, והרגשנו שיש פה איזה מעין מצבת זיכרון. וידבר אדוני אל משה לאמור, צב את אהרון ואת בניו לאמור, זו תורת העולה, היא העולה מוגדל על מזבח כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקד בו, ולבש הכהן מידו ועד, ומכנסי ועד ילבש על בשרו, הרים את הדשן, אשר תאכל האש את העולה על המזבח, ושמו אצל המזבח, ופשט את בגדיו, ולבש בגדים אחרים, והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור, והאיש על המזבח תוקד בו לא תכבה, וביער עליה הכהן. עצים בבוקר בבוקר, וירח עליה העולה, הקטיר עליה חלבי השלמים, איש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. זה אולי המושג שנקרא קורבן. קורבן זה לקחים כבש טהור ושוחטים אותו. זה נראה הדבר הכי מאוס שיכול להיות, אבל אנחנו יודעים שהכבש, את האור הזה, הוא משתלב בתוך תוכנית אילאה, תוכנית גבוהה מאוד, שרואה בצורה מאוד כוללת את המציאות עד הגאולה השלמה. וככל שעניין יותר חריף, זה יוצר העלאה יותר גדולה. ידוע שקורבן, העלאה שלו עד המקום הכי גבוה שיכול להיות. קצת קשה לצמחונים, אבל זה אחד הדברים שמובא בספרים. הרי אנחנו יודעים שצדיקים התפללו שימותו דווקא בדרך לעשות מצווה. הייתה תשוקתם. זה עניין גדול. באמת הוא עלה לשמיים בתוך כדי העשייה, מסירות נפש וקושת בית הכנסת. Yeah.
בהתחלה קודם כל היינו בתחושה של האסון הכבד. במשך הזמן גם הבנתי שלי אישית ולאישה שהייתה פה והילדים והייתה פה עוד אישה שקרה לכולנו נס גדול. יש סוג של פלא. הימים האלה הם ימים שבהם אנחנו נמצאים ב-15 הימים שלפני פסח, מראש חודש עד 15 בניסן. השמיני שביניהם הוא שיר המעלות לשלמה. ויש הנהגה כזאת שכל אחד מהימים האלה קוראים אחד מהם. אז היום שלו, שמיני בניסן, נפל דווקא על הפרק תהילים הזה. שיר המעלות לשלמה, אם אדוני לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר. שב לכם משכים יקום מאחרי שבט אוכלי לחם העצבים. כן ייתן לדידו שינה. הנה נחלת אדוני בנים, שכר פרי הבטן. כחיצים לי הגיבור, כן בני הנעורים. אשר הגבר אשר מלאת השפטו מהם. בהלוויה, בשיבה, הגיעו אלפי אנשים שאפילו סתם גם לא הכירו אותו. אבל איכשהו הסיטואציה הזאת שבה ילד נבחר כקורבן, הגיעו גם אנשים שאף פעם לא דרכו מעבר לקו הירוק, מה שנקרא, בהצערה. והם אמרו שזה חצה את כל הגבולות. היומיים הראשונים של השיבה שאלתי את אבא שלי, איך אפשר להסתכל על כל האירוע הזה, בעצם הרגע שהדקירה שזה 10 מטר מהבית, שהוא דקר אותו והוא שלמה רץ הביתה, וכל שהוא נכנס הביתה ומקיא דם וכל בלגן והחייה. אני תמיד אומרים כאילו שיסתכל על זה שעכשיו שלמה נמצא במקום טוב ונשמה שלו נמצאת באחד המקומות הגבוהים שיש, הרוגי מלכות. ואתה מסתכל בגדול כאילו וואו, משהו גדול קרה פה. ואיך אתה מסתכל על 20-25 דקות האלה שבאמת הכל נראה רע, כל אדום, כל דם, הכל נראה רק מזעזע, איך מסתכל על זה טוב? ואבא שלי אמר לי, תדע לך, אתה צריך להסתכל על כל הדבר הזה שזכית להיות עם שלמה ברגעים כאלה, שהוא הפך להיות ממשהו שפרטי כזה של משפחת נתיב, הפך להיות קורבן של עם ישראל, הפך ברגע אחד להיות כולו קודש, להיות קורבן של כל עם ישראל, נוצח לקידוש השם. היית ברגע הזה שהנשמה שלו יצאה מהגוף. שלום, ידעת, אני רב, אני מתחבר לשיר הזה, אני עונה להם רבי חנינא בן תרדיון ואומר, אני רואה אורות של ספר תורה נשרפים והאותיות שכתובות על הכתף פורחות באוויר. האור, הדבר כביכול הגשמי, נשרף, מתקלה, נגמר. אבל האותיות, הרוח שבכתף, הדבר הרוחני שנמצא על הכתף, לא מתקלה, הוא לא נגמר, הוא פורח באוויר. במוות, הגוף הגשמי מתקלה, אבל הנשמה פורחת באוויר. בכתיבת ספר תורה מורידים אותיות שפורחות באוויר וכותבים אותם על קלף שהוא חומר גשמי, כאילו מחיים פה משהו מחדש. מורידים לעולם הזה את נשמת האותיות וכותבים אותן על קלף. כאן בדיוק במקום הזה, לפני שנה, ח' בניסן תשס"ט, עלתה בסערה נשמתו המתוקה והקדושה של אחינו האהוב שלמה, השם יקום דמו. הוא אדם רגעים כל כך נוראים, כל כך מפרידים, שהגוף הקטן ששלמה סיים את תפקידו, באותם רגעים נשמתו עלתה ופחלה באוויר. עלתה הישר אל ההיכל הכל כך גבוה של כל אותם היהודים שנרצחו רק בגלל שהם יהודים, אל ההיכל
של כל אותם היהודים שירצחו על קידוש השם. ניחה להורגם לחוד. והיום כאן, במקום הזה, אנחנו זוכים להוריד נשמה מסוג אחר לעולם הזה. במקום הזה ממש, פרחה נשמתו הקדושה של שלמה, השם מקום דמו. במקום הזה ממש, שנה מאוחר יותר, יורדת נשמה חדשה בלבוש אחר. חשוב שנדע כולנו מה כל כך מסמל בספר התורה הזה. מה מסמל הספר תורה כל כך קדוש הזה שאנחנו זוכים להכניסו היום לבית הכנסת. החשיבה שלנו צריכה להיות הפוכה, לא אובדן גדול, אבל לא רק אובדן של ילדינו, אלא גם שמחה גדולה של השלמת תפקיד לאותה נשמה שבוודאי השמחה שם גדולה יחד עם עוד כל מיני מקושרים שהיא נמצאת איתה, נשמה הגדולה הזאת, נשמת האם. ואת זה קשה לנו בשלב הראשון לחוש, אבל ככל שהזמן עובר אנחנו גם חשים את השמחה של אותה נשמה. יאלוש כפרה שלי, מה נשמע? הכל בסדר? החיים סבבה או קושית? טוב, נדבר אחרי זה. אוהב שלמה. יאלוש, כפרה שלי, מה נשמע? איך המרגש? שיהיה לך יום נפלא, ויום דבש, ויום שמח, וכן הלאה. אוהב אותך עד השמיים, שלמה, אח שלך. גם מבחינה טבעית, סטטיסטית, אנחנו בדרך כלל פחדים מדברים סבירים. כלומר, אדם לוקח אותו, והוא לא יודע עד כמה הוא יחזור בשלום. הוא יצא למלחמה, או צולל בים, להוציא איזה פנינה, אז מטבע הדברים, הוא לוקח סיכון. אני אגיד לך את האמת, אני גם פחדתי. בעלות אחרי זה, בשיבה ובכל... באמת פחד, זה מפחיד. אתה יודע שעשר מטר מפה היה מישהו שרצה בשמחה להרוג אותך. הוא בא להרוג, הוא בא למען תהרוג, הוא הרג את אח שלך. אז אפשר לבוא ולהגיד שהפחד אמור איכשהו לכונן. אנחנו מזהים פה בפשטות, בצערי היום, ליד הבית, מתבצע פיגוע. זאת אומרת, זה באמת לא בידינו. אנחנו צריכים לנקוט את כל האמצעים כדי למנוע על פי שכל, עד הסוף, כלומר, לא להתרשל בזה. אבל יחד עם זה, זה עד ולא עד בכלל. כשהקדוש ברוך הוא רוצה למשוך נשמה. בן אדם כאילו שמגיע למקומות כאלה, הרבה דמיונות יש בראש. שאיך תדע, תקיב אותך מפה, אבל זה דמיון שהוא כבר מציאותי. אתה מפחד עם משהו שבאמת היה פה. 10 מטר מהבית, הגיע מישהו, דקר את אח שלך. זה, הפחד הזה, הדמיון הזה מוצא מקום המציאות, ובעצם זה המציאות, ואתה מפחד? זה לא אמור להיות איזה אבן אמת שאמורה לגרום לפחד אצל אנשים. צריך להיות פחד, חרדה, טבעית, מסוג של יראת השם. יש לנו מספיק מה לפחד מעצמנו, ממה שאנחנו עושים, ולא איזה פחד שמגיע מאיזה משהו חיצוני. עכשיו אני ברוך השם כבר לא מפחד, אבל באותם הזמנים האלה לא הייתי מרגיע את עצמי, הייתי מרגיע את עצמי שזה נכון שזה
לא יודע, זה יכול לקרות בכל מקום, זה גם קורה פה, זה יכול, לא יודע. במיוחד אלה שלא עברו את הזעזוע במעגל הפנימי. אז יש מורה בו הרבה דמיון לא מבורר בשביל ליצור פחד. כי כל דבר, אם אתה מפנים אותו ומתמודד איתו, ואז אתה חותר לאמת, ואתה מגלה בפרופורציות הנכונות את המורכבות של העניין. אדם שלא יפנים, אז זה מאיים עליו. וזה בכל דבר. יש כאלה שעושים פעולות הפוכות, שקורה להם עניין מסוים, פנימי, והם מחצינים את זה. ואז זה מתפתח לסיבוכים נפשיים. אבל אם אתה התמודדת עם זה מצד האמת, והגבלת אותו בתוך הנפש שלך, בתוך הכלים המזעריים שלך, אז הדברים האלה, אנחנו יודעים שאנחנו ברי חלוף, אנחנו מאוד לא ודאים, אנחנו כאנשים, אז גם הפחד שהפנמנו, גם פחד לא ודאי. אבל אם אנחנו משאירים את זה רק מבחוץ, הוא איום על קיומנו. זה טעות, זה דמיון. כל מה שמעצרו, אז תזכרו את זה להגיד לשלום אוכם. כל דבר צריך ככה בעל שם טוב, אחד מההוראות שלו, זה ליצור הכנעה, שפה להפנים את הדבר ולהתמודד עם זה, על כל מה שרואים, מה שחושים. שרואים, אין לא מת. אפשר להמשיך לבוא? כן. לעזור את המקום הזה בכלל, אם עכשיו לפחות בחייתי, אני יודע שכל המשפחה גם ככה. אף אחד לא חושב על זה, לעזור. זה הפוך, זה רק מחזק, להישאר פה. המקום תופס יותר קשר. בשבעה, היינו נשבים עד מאוחר בלילה. הרגשנו שיש אור נשמתי, שהוא שורה עלינו. גם שאנחנו בציון, גם לידו כפור צדיק, אז טובים השניים. בוודאי שם יש עוצמה אדירה, אני לא יודע, לא גילו את זה, עמך ישראל, אבל ישנה עוצמה אדירה שם. וריכוזיות, קורא זה אש, זה ארז שלמה, האש שלי, שם אני קורא תיקון כללי, התפשטות. משהו איתנו, כי אנשים מאמינים זה הרבה יותר היה לי קל לעבור לדברים כאלה. דברים שאין להם שום סגה שכלית, זה היה דבר, הפתרון היחיד זה אמונה. להאמין שהכל טוב, הכל מהשם, ושהוא איתנו, ששלמה איתנו, הנשמה שלו איתנו.
אם מסתכלים בעיניים, בעיני בשר, בלבד, שהגוף נעלם, ויש עיצבון גדול למשפחה. ולפעמים אנחנו נתקעים רק בזה. אנחנו כיהודים חייבים להבין שהגוף הקלה, או עיצבון הגוף, דרכו אפשר גם להגיע לשמחת הנשמה. הנשמה הנצחית. לפעמים אנחנו מתבלבלים ומייחסים את העיצבון לנשמה, ובחיי היום יום אנחנו נותנים, מייקרים את חיי הגוף וקונים אוטו חדש, אז אנחנו שמחים. נכון שהנשמה צריכה להשפיע גם על הגוף, אבל זה החלק המתוקן, וזה השליחות שהנשמה תתקן את הגוף, היא לא צריכה תיקון מצד עצמה. אז על ידי זה שהיא ממשיכה את השמחה שלה, שמחה פורצת כל גדר, ומילא גם את המגבלות של הגוף היא יכולה לטפל בה שהגוף ישמח. אבל אם זה מכיוון הפוך, אז זה הופך להיות עוללות וכו'. אז אנחנו צריכים לדעת במציאות הזאת שיש שמחת נשמה, היא כאן העיקר. במקרה שלנו הגוף נעלם, אבל השמחה נשארה. אז אם הנשמה לא השפיעה, לא יכולה להשפיע כבר על הגוף שלה, אז לכל המקושרים, כל המקושרים שלה, שאנחנו נמצאים בגוף הזה, ולשמוח בשמחתה. כמה שאני יכול על מה שיש לדבר, כמו אח שלי שהוא כבר בדרגה קצת אחרת, אני יכול לבקש מדברים לעשות התעסקות אחרת, לא כמו אח קטן אלא כמו נשמה ענקית שזכינו שהיא קשורה אלינו. אז ככה אני יכול, מרגיש שאני יכול לנצל את זה. זהו, שיבוא בחלום, שיבוא משהו שיראה איזה נוכחות, לא זכיתי כל כך. הלוואי, אני רוצה שיבוא, ידבר איתנו קצת, גם שיהיה הדדי. זהו, אני בטוח ששאר הדברים הוא עושה נאמנה, גם את זה, לכן מחכים עוד שיבוא. גגי, חבל על הזמן. Thank you.
ואם כבר יש לה צער, ככה כתוב בספרים, אז הצער של הנשמה זה מצערנו, כי אכפת לה מאיתנו. ואם אנחנו מצטערים, זה מאוד מפריע לנשמה, או לפחות לרובד שנשאר ומחיה אותנו. כי הנשמה עצמה, ככה כידוע, לאט לאט עולה ומתעלמת. בהשתתחות הקבר אנחנו, יש לנו זיקה וקשר, אבל חלקי הנשמה שכבר דבקים בדבקות עצומה באלוקות, אין לנו את הקשר הישיר. זה מאוד מקיף. ליעל חמודלה, את צריכה להיות שמחה תמיד. אם תהיה שמחה, הכל יסתדר. רפואה שלמה במהרה בימינו אמן. צריך להיות שמח. מצווה גדולה, להיות בשמחה. להיות בשמחה תמיד. מי? לא משנה. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. וזכנו אבינו שבשמיים להתחזק בשמחה גדולה בכל עת, בכל מיני דרכים ונתיבות ועצות ותחבולות שאפשר לשמח את הלב על ידם. הן על ידי הנקודות טובות שאני מוצא בעצמי עדיין, הן על ידי מילי דשטוטה, לשנות את טעמי ולעשות עצמי כשוטה, ולהרגיל עצמי במילי דבדיחותה, כדי לבוא לשמחה שהיא עיקר הקדושה ועיקר חיות האדם. כולנו יודעים שעם ישראל נמשל לצון, צון קודשים, צון קודשים. והשיר שעכשיו אשיר לכם הוא שיר של כבש, והרי כולנו כבשים, אז זה שיר של כולנו. ומה כבש מבקש? מה כולנו מבקשים? משיח. שלח לנו מלך המשיח. שלח לנו מלך המשיח. כמו שאמרנו, כולנו תלאים של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, זה פזורה ישראל.
ועוד נאמר בזרועו יקבץ תלאב. לכן אבקש מכולם להניח את הכבוד בצד ולהיות מה שאנחנו באמת. כולם להצטרף. שלח לנו, שלח לנו מלך המשיח, מלך מלך המשיח. שלח לנו, שלח לנו מלך המשיח, מלך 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 המשיח. שלח לנו, שלח לנו מלך המשיח, שלח לנו, שלח לנו מלך המשיח, שלח לנו, שלח לנו מלך המשיח.